חז"ל נתנו לנו הרבה סימנים על הדור של משיח ואחרית הימים. ולפי כל הסימנים אנחנו נמצאים ממש ממש קרוב לגאולה האחרונה. אחד מהסימנים שנתנו לנו חז"ל זה אמרה שרבי יצחק היה תלמידו של רבי שמעון בר יוחאי, הוא נגבר לידו. בהתרזות הכתוב שפעם אחת הגיע לרבי שמעון בר יוחאי ורבי שמעון ראה את מלאך המוות בא יחד איתו. הוא אמר למלאך המוות, רבי שמעון, מה אתה עושה איתו? הוא אומר, היום באתי לקחת אותו. רבי שמעון אומר, תגיד שם בשמיים שזה איתי. אז אתה לך מפה, ורבי יצחק ישב לידו, עד יומו האחרון של רבי שמעון. מתי שנפטר רבי שמעון, נפטר רבי יצחק. מה רבי יצחק אומר? אומרת הגמרא במסכת מגילה, אמר רבי יצחק, מה אין דכתיב, מה פירוש הפסוק? אל תיתן השם מאוויה רשע, זממו אל תפק ירום וסלע. אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק, כך אמר יעקב בפני הקדוש ברוך הוא. אל תיתן השם לעשיו הרשע מאוויה ליבו. זממו אל תפק. מה זה? זו גרמניה של אדום. ככה כתוב בתלמוד אצלנו, גרמניה של אדום. במדרש כתוב גרמניה של אדום. אומר הגאון מווילנה לפני 250 שנה, הגרסה הנכונה זה גרמניה. למה זה כל כך חשוב? כי אם תפתחו את האנציקלופדיה העברית, תראו שכתוב גרמניה נוסדה רק לפני 180 שנה. איחוד אירופי של 300 דוכסויות ונסיכויות שהקימו את המדינה הזאת שנקראת גרמניה. איך רבי יצחק לפני 2000 שנה ידע על גרמניה ואיך הגרא, הגאון מווילנה, ילדה לפני 250 שנה שצריך להגיד גרמניה. טוב, מה העניין של גרמניה? וממשיכה הגמרא ואומרת שרבי יצחק טוען ככה, שאלמלא הם יוצאים, אם גרמניה יוצאים, מחריבים את כל העולם כולו. מלחמת העולם הראשונה התחילה על ידי אוסטריה, אבל גרמניה זו שהמשיכה אותה. מלחמת העולם השנייה, בראשונה היו 16 מיליון הרוגים, בשנייה 60 מיליון הרוגים, וגרמניה הייתה בראשה. רבי יצחק בא ואומר שיעקב התפלל שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לגרמניה לצאת. וממשיכה הגמרא ואומרת, 300 כתירי תגה איקה בגרמניה של אדום, 300 כתרים, נסיכויות, דוכסיות, יש בגרמניה של אדום. איך רבי יצחק ידע את זה? אבל יש עוד אמרה של רבי יצחק. אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח מתגלה בה, כל מלכי מזרח ומערב מתגרים זה בזה. מלך פרס מתגרה במלך ערבי. והולך מלך ערבי ונוטל עצה מאדום. דרך אגב, ערבי זה ערבי, אולי ערב הסעודית, אני לא יודע. אבל אדום זה עולם הנצרות, כך מסביר המלבים. והולך ונוטל עצה ממלך אדום. ולמרות זאת, האיש החזק בסעודיה מעדיף למצות את הפתרון המדיני לפני הצבאי מול איראן, אפילו במחיר של מסע ומתן ישיר בין טהרן לוושינגטון. וחוזר מלך פרס ומחריב את כל העולם כולו. ל-2000 שנה, איך מדינה אחת יכולה להחריב את כל העולם כולו? הרי ידוע שחז"ל אמרו שבדור האחרון לא יהיה מלכות אחת בכל העולם, אימפריה, אלא יהיו מלכויות קטנות. איך? לא ידעו את הסוגי נשק שיש היום כנראה. Today I want to update the world on our efforts to prevent Iran from acquiring a nuclear weapon. ממשיך המדרש ואומר, וכל האומות מתרעשים ומתבעלים, לאיכן נלך ולאיכן נבוא, ואומרים להרים כסונו ולגבעות נפלו עלינו, וגם ישראל מתרעשים ומתבעלים ולא יודעים מה לעשות. אומר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, מפני מה אתם מתבעלים? הגיע זמן גאולתכם. כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. בשביל לעבור את הימים האלה של ימי חבלי משיח, יש דבר אחד שצריך הכי הרבה. אמונה. אמונה. להחזיק חזק, לבטוח בקדוש ברוך הוא שעכשיו מטלטל את העולם והופך לנו את כל החיים אך ורק בשביל שנשען עליו, ונגיע לתקופה הנפלאה הזאת שהקדוש ברוך הוא עושה בשבילנו. אז לא לפחד מהבאות, אלא לשמוח, כי אנחנו נגאלים בקרוב.